תתחיל מפה. תתחיל מפה, שלא יגידו אנחנו שונאים וזה. ישר קפיצה. תן לו! כן. סורי, אני מפרק אותך. מוכן צא. מה קרה? סורי. מה אמרנו? תן לו. מה אמרנו? לתפוס בפרופיל. תפוס אבל גם את רזי, אתה לא תופס לו. אתה מסתכל? אוי! רזי, אל תהיה פראייר. שולל, שלוף. שלוף. לס, אתה הורס את המגבת. וואו, יאסטרח. אוי, ימי מה. אני לא יכול ללכת. תן! אוי, יפה. הלך לעבור, אוי. הלך לו המגבת, זה באסה. אתה רואה שאתה טיפש? עשה לי מהמגבת. תן לו. תן כבר. עוד פעם. תן לו לחפה. לגב, הוא נותן לך את הגב. תן לו. יפה. תן לו לגב. לחזה. לגב. יואו! מה, אתה מעצפה? תן לו. רזי קום. אוי.